אהלן חברים וחברות, מה העניינים? כאן יגל, אני מקווה שיהיה אצלכם הכל טוב. היום אני רוצה לדבר איתכם על הלשונית האחרונה בלייטרום, שהיא נקראת Camera Calibration או רק Calibration, אם יש לכם את הגרסה האחרונה. שימו לב שבקליבריישן בהשוואה, יכול להיות שאם אתם משתמשים, אגב, אם אתם משתמשים בגרסה שלפני הגרסה העדכנית ביותר או בגרסאות הישנות יותר, יופיע לכם כאן הפרופיל. אם מופיע לכם הפרופיל ואתם רוצים לדעת מה אומר הפרופיל הזה, מה שאתם יכולים לעשות זה פשוט לקפוץ על הסרטון שהסברתי בבייסיק, כי כרגע הפרופיל נמצא בבייסיק, ככה שאם אתם רוצים לדעת מה זה הפרופיל, לקפוץ על לשונית של הבייסיק ולעבוד לפי הסרטון שהסברתי. אז ככה. בקאמרה קליבריישן זה היה השם הקודם, בקליבריישן, בשם הנוכחי, אנחנו יכולים לקבוע את הפרוסס. מה זה אומר הפרוסס? הפרוסס אומר שאנחנו נקבע את מנוע החישוב, בעצם את האלגוריתם שמבצע את החישובים של לייטרום, ככה שאם אנחנו רוצים, לא יודע למה תרצו, אבל אם תרצו לעבור ולצפות באלגוריתמים הישנים של לייטרום ובעצם לראות את השינויים שאפשר לעשות איתם, אפשר פשוט לעבור פה אחורה בזמן, סוג של מנהרת זמן, ובעיקרון לייטרום אחרי עדכונים מסוימים שמעדכנת את הפרוסס שלה, אז הפרוסס האחרון, העדכני ביותר, כבר נבחר בצורה אוטומטית, וזה הפרוסס שבדרך כלל מומלץ לעבוד עליו. תשימו לב שאם אתם תעברו כאן לוירז'ן 1, 2, 3 או 4, אז השינויים שהתבצעו, כאילו, מה שיקרה זה שלייטרום תשנה גם את השמות של הסליידרים, מ-recovery, fill light, זה דברים שהשתנו היום בשמות אחרים, וכנראה מבצעים את העבודה בצורה שונה. אז שוב, זה עניין של, זה עניין של באמת קביעה עם איזה מנוע עיבוד תמונה נרצה שהתוכנה תשתמש. אז זה בעיקרון מה שאנחנו קובעים בפרוסס. מתחת לפרוסס יש לנו כאן מספר אפשרויות של לקבוע את הגוונים, ערכי הגוונים הבסיסיים, הראשיים של התמונה. זאת אומרת, איך הירוק ייראה, איך הצהוב, איך הכחול, איך האדום ייראה. כך שאם אני רוצה שהערכי האדום בתמונה ישתנו, אז אני יכול לשנות את הערכים של האדום כאן, בסליידר של ה-U, או של הירוק או של הכחול, ואם אני רוצה לחזק או להחליש את אותם ערכים, אנחנו יכולים להשתמש בסליידרים של הסטוריישן. זה בעיקרון מה שאנחנו יכולים לעשות עם הקאמרה, זה די מזכיר את מה שזה של מה שאפשר לעשות עם ה-HSL. באופן עקרוני זה משהו שלא בשימוש תדיר אצל חלק גדול מהמשתמשים. כן אפשר לעשות שימוש עם הסליידרים האלה בקטע יצירתי. אין פה יותר מדי נכון או לא נכון, הקאמרה קליבריישן בסופו של דבר בא ונועד, הלשונית הזאת באה ונועדה כדי לעזור לנו לייצר נקודת פתיחה אולי שונה, אולי יותר מדויקת, או לבצע סוג של קיול לתמונה מבחינת התהליך, צילום, עריכה והדפסה, כדי להיות אחידים ברמת הקלט פלט והתוצר הסופי, כמובן בהדפסה. באופן כללי, כמו שאמרתי מקודם, רוב המשתמשים השתמשו בסליידרים האלה רק כדי לייצר איזה סוג של נראות מסוימת בתמונה. בגלל זה ההדרכה כרגע תהיה על הסליידר הזה מאוד מאוד פשוטה, מאוד כלילה. מי שרוצה גוונים שונים פשוט יכול לשנות את הגוון ב-U, ורוצה גוונים, עוצמה מסוימת פשוט יכול לחזק או להחליש את אותו הגוון. כנה לגבי הכחול, כנה לגבי האדום, ואתם יכולים לראות את התוצר. זה יכול מאוד להחמיא לחלק מהתמונות, ולחלק מהתמונות זה יכול אולי להרוס, אז לשים לב ולהשתמש בזה בעדינות. זה הכל חברים וחברות, אני מקווה שהמדריך הזה עזר לכם, אז תודה רבה לכם שהייתם איתי, תנו לייק ותצרפו חברים לקהילת הפייסבוק שלי, Lightroom Tips, אם אתם לא נמצאים שם אז אתם מוזמנים כמובן גם להצטרף. אתם מוזמנים להירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלי, כי הסרטונים האלה יהיו גם ביוטיוב וגם יהיו בפייסבוק, איך שנוח לכם. אני נמצא גם בטלגרם, יש ערוץ טלגרם, ככה שאם אתם רוצים לראות לקבל יותר נכון התראות כשסרטון יוצא ולא לחכות להתראות של הפייסבוק, ואולי האלגוריתם ישתנה ופתאום לא תקבלו את ההתראות, אז אפשר לי גם להירשם לטלגרם, ואפילו יש גם רשימת תפוצה למייל למי שמעדיף. אני הייתי יגל, נתראה בסרטונים הבאים, ביי ביי.